שלו, אורות הקודש, בית שין למד דלת למטה. מה? למדנו? למעלה, למעלה. שין למד דלת למעלה. ההקשבה העליונה. זה המשך של הפרק הקודם על ההתאמה לאור אינסוף. האור אינסוף נמצא, אבל לא בהכרח אנחנו קולטים את האור הזה. יש חיות עולמית. חיות עולמית אלוקית. חיות עולמית בשני חידושים. א', יש חיות עולמית. כלומר שהעולם הוא חי. ומעצם החי, ואדם חי, ועל החיים חי. חידוש ב', שהחיות הזאת היא אלוקית. כי אפשר להסביר חיות אחרת. חיות אלוהית, ביולוגית, של הצמח או משהו כזה. ופה חידוש שלישי, כדי לקלוט את החיות הזאת, זה תלוי באדם. האדם צריך הקשבה עליונה כדי להתמלא מן החיות העולמית. זה הקשבה עליונה. הקשבה כלפי מעלה. הגלים העליונים, גלים עליונים, חיות עליונה, אותו דבר, פועלים על נשמתנו ללא הרף, כל הזמן. אז זה טוב, בסדר. אתה צריך להיפתח, כמו שאומר בספר כוזרי לגבי ארץ ישראל, שהשפע האלוקי מחכה שתיפתח. הוא פה. אם אתה לא נפתח, אתה לא מקבל. אתה צריך הקשבה עליונה. תנועות הרוח הפנימיות שלנו הרי הן תוצאות מאותם ההמיות שהכינור הנשמתי שלנו הומה מתוך הקשבותיו, שהוא מקשיב את הידע כל האצילות העליונה. כינור נשמתנו מתנגן. הוא מתנגן אם הוא מקשיב. אם הוא לא מקשיב, הכינור אין. אורות הקודש ג' שין ג' דרכי חצות. ארבע דרכים ישנם לקימת חצות.
האחד, החזרת הנשמה לגוף. בדיוק. הבא, מתוך הרגשה פנימית, בעילוי העולמות וקיצתם בנקודת חצות הלילה. יש תמורות עליונות נשגבות בחצות. ולכן אדם הוא רק בנשמתו רגישה, הוא מרגיש חצות. בגמרא ברכות כתוב משמרות מתחלפות, לא בחצות, משמרת ראשונה, אבל תיקון. אז כתוב בשולחן ערוך, הקם בלילה להתחנן, להתחנן, כשם משמרות מתחלפות. אבל כתוב מפרשים בשולחן ערוך, אנחנו נהגנו חצות. אז יעשה הבא על ידי רוח צפונית, הבא על ידי כינור התלוי למעלה ממרשותיו של דוד מלך ישראל חי וטייר. זה כינור נשמות, רוח צפונית מנגן. השלישי זה התרנגול, ורביעי זה מכון המעשי פיקלה משקלי שעות, שעות נורא. שיר של רבי יהודה הלוי, הכל אני כינור, איך זה המילים? לכל שירייך אני כינור. מה? לא, אבל איך רבי יהודה הלוי? מה הוא אומר? אני כינור לשירייך. אני כינור לשירייך. רבי יהודה הלוי, היא לקחה משם. כינור הנשמה. תלוי מלמעלה מרשותיו של דוד מלך ישראל החי ודאי. אז יש רוח צפונית, אבל אם אין כינור, שום דבר לא נשמע. צריך כינור, הכינור מקשיב. אם הכינור לא מקשיב, הוא לא מנגן. אם הכינור לא קולט, מה? רש למעלה. אורות הקודש הלב רש למעלה. גישת הדמיון והשכל. לפעמים מפחידים מהציור הדמיוני. הציור זה השקפת עולם. דמיוני. הדברים הולכים עד שהשכל היותר, עד השכל יותר טעו. בואו נקביע למעלה יותר מהשכל ושורשו. והאושר האלוקי מתפנה בכל החיים של כל שורשי הנשמה באדם ובעולם. ולפעמים ההתחלה באה מהופעה שכלית. עוד יותר עדינני מאלה. והיא מתפשטת והולכת עד הציור הדמיוני בענפיו הראשיים הגופניים. מן הדמיון להשכל, מן השכל הדמיון. ולפעמים שתי השפעות פוגשות זו את זו בזרמן הקדוש, ואז אדם הוא סולם שמלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, ונימי הנשמה הינם הכינור שהולכת הזרמים והובעתם מנעימות עליהם נועם קולם. כל אז חיכו ממתקים וכולו מחור. אז הכינור הוא מנגן מלמעלה למטה, מלמטה למטה. נגנים? נגנים. לא, זה לא ככה. נגנים? נגנים. זה לא כינור שיש היום. כינור אז זה כמו נבל. אז אפשר בנבל. נגנים? כינור הנשם. אתה לא צריך לנגן,
הצינור צריך להיפתח. למה? לזרמים. הצינור צריך להיפתח ברוח צפונית. מה זה צפונית? צפון. ואז הנשמה נתנגד. כמובן זה לא מעלה שלנו. אתה בא, רגע, הנשמה שלי מתנגד. אתה מנגן לי על העצבים. אבל כל אחד את מי מדרג אותו. זה לא שמתנגן לו סימפוניה ארוכה, אבל איזה דין קטן. זה גם מדרגה. אתה צריך, כי אדם הוא כל הזמן נדבר. שטוב. הס, כן. קודם הס. אחר כך קטן. אבל קודם אתה צריך לשתות ולהקשיב הקשרה אליך. שמע ישראל. שמע. תקשיב. הגלים העיונים הם פועלים על נשמתנו ולא ערך, בין שאנחנו מרגישים, בין שאנחנו לא מרגישים. וכתוצאה מזה כל תנועות הרוח הפנימיות שלנו, המידות הטובות, הקדושה והטהרה, כל הזמן ריבונו של עולם משפיע תנועות רוח. הרי הן תוצאות מאותן העניות שהכינור הנשמתי שלנו עומד. זה מתחיל מריבונו של עולם, מתוך הקשבותיו שהוא מקשיב את הד כל האצילות העליונה. מה זה למה יעשה? איך אני מקשיב? אני מקשיב להוד את כל האצילות האלה. כן, שם מול, יש בית חולים, חולי נפש. מה זאת אומרת הוא מקשיב? הוא חש תחושה שכלית, דמיונית, שיש ריבונו של עולם. מעל השכל, שכל דמיון שעולה על השכל ומעל השכל, או בא מעל השכל ומגיע לדמיון. זאת ההקשבה. זה כל יהודי, גם כל ילד. אבל יש מדרגות בהקשבה העליונה. אבל הגלים העליונים פועלים בלא הרף על כל אחד, צדיק, לא צדיק. אבל תנועות הרוח הפנימיות, זה כבר תלוי בהקשבה. גם בלי הקשבה יש, אבל שאלה אם יש לו הקשבה. מה זה הקשבה? אמונה בשם, דביקות בשם, קרבת השם. זה מה שהוא מחפש בחיים. ואז זה מתגוון. אז כינור נשמתו הומה. הומה בצורה מודעת. מה הוא הומה? הומה. תנועות רוח פנימיות, מידות טובות, מחשבות עליונות, קדושה פנימית.
תנועות הרוח. נשמתנו רוח, זה לא אותו דבר. נפש, רוח, נשמה. מה זה נפש? אין סוף דבר בסדר. הצד הפיזיולוגי, ביולוגי, פסיכולוגי, פסיכופיזיוביולוגי. זה מה שמשותף לאדם ולבן. פסיכופיזיוביולוגי. זה הנפש. הנפש היא אדם. אדם זה הנפש. יותר גבוה, הרוח. הוא איש רוח. הוא לא איש רוח. הבהמה, רוח הבהמה יורדת למטה, רוח האדם על האדמה. אתה אדם מוכני, תורה מכניסו את מידות תורות. זה הרוח. ולמטה, אבל למעלה יש הנשמה. נשמה חלק גלותה, ממעל ממש. יש עוד שתי מדרגות, חיה יחידה במדרש, אבל לעניינים. אז הגלים העליונים הם פועלים, פועלים הנשמתנו בלא הרף. אבל לא על הרוח. הרוח זה כבר תלוי בבחירה החופשית שלך. אם אתה חי חיי רוח או לא חי חיי רוח. אבל גם אם אתה לא חי חיי רוח, יש לך נכה נשמה, נשמה שנתת בי, תורה היא, היא, היא. לא תורה, הייתה פעם, תורה. יש נוסח תורה, נוסח תורה. איך תנועות הרוח הפנימיות שלנו, איך יש? זה יותר נמוך מהנשמה. איך? הן תוצאות מאותם העמיות שהכינור הנשמתי שלנו אומר. השאלה היא אם אתה מתנגן לאור הגלים העליונים שמגיעים לנשמה. פה אתה מתנקר. כמובן הוא לא מדבר פה על הגוף, מה בזה גוף? זה לא ספר וזה, מה זה? חומרי, מערבי, וזה הכל גופני. כל ליהנות, הכל... לא. הנאות עליונות. מתוך הקשבותיו שהוא מקשיב, הרבה הקשבות. החסד זה הקשבה, הדין זה הקשבה, הרחמים זה הקשבה, לימוד תורה זה הקשבה. לעזור לחבר זה הקשבה. הכל מלא הקשבות. הקשבותיו שהוא מקשיב, הדהד כל האצילות העליונה. האצילות העליונה, מתוכה יש הקשבות שבאות לידי ביטוי בהרבה מאוד דברים. וכינור נשמתו, כינור יש דורים יפסו לסידו, דוסי לסוף למירי דור. זה מנגן דור, זה מנגן הרי. יש גם במולים. עדר היקר, התורה היא סימפוניה. סימפוניה ביוונית, סים יחד, פוניה קולות, הרמוניה של התורה. כתבו לכם את השירה הזאת, מחלוקות ראשונים האחרונים במה מדובר. שירה תאזינו, לא, יש לנו כל התורה אישה. שיחות הרב ציודה, בקרח תלמוד תורה, התורה היא שירה. דוד המלך אמר זמרה, לא, זמרה זה יותר נמוך. זמרה זה אדם מרגש עם גיטרה, זה זמרה. שירה זה, שירה עליונה נסגרה. התורה ישירה. יש מקום לזמרה, אבל לא להרבה. קרא לתורה זמירות. ענים זמירות. ושירים לערב. חושה. איך מזמר הפכת למשורר? זמר לא כל כך משהו. משורר, זמר. תשובה. כי אליך נפשי תערוך.
אליך נפשי תהרוג, זה הקשבה העליונה שהופכת מזמר למשורר. אף על פי שלא נדע עד מה, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אתה אומר גלים עליונים פועלים על נשמתנו בלא ערב. איזה גלים? מה הגלים? אני לא יודע איזה גלים. זה סודות, זה סודות גמוסים. לא יודע מה קורה בתוך נשמתי. מי יכול לדעת? טיפה עמוד תפריש בית ברית מנוחה דרך בית ניקוד השמות. השעון הגדול העליון בכל שעינו בכל שעונו בכל מים רבים. זה מתייחס להמשך. אורות התשובה. שוטפים הם זרמי דלת א', שוטפים הם זרמי התשובה הפרטית והכללית דמיונם כגלי שלבות. גלי שלבות? גלים עליון שעל גוף השמש אשר במלחמת עד הם מתפרצים ועולים ונותנים חיים להמון עולמים וליצורים אין ספורות. אין כוח לקלוט את המון, את ההמון הרב של הצבעים הרבים אשר לשמש הגדולה הזאת המהירה לעולמים כולם, שמש התשובה מפני שטפם וריבויים. כל אור אפשר כבר עכשיו. זה אורות הרעיה. רעיה, אורות. אבל יש גם קולות. הנזיר, כל הנבואה, ההיגיון העברי, השמעי. ראייה שנייה יצא חידוש שהרב קוק הוא, לא זה הרב שאל יושב כהן, הרב קוק הוא ראייה והנזיר הוא שנייה. ובקול העברי השני הוא מסביר שהשנייה היא מעל הראייה. אבל זה סותר ספר הזוהר שאומר שראייה היא מעל שמיעה. ובגמרא כתוב תשמע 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 תשמע, ובזוהר כתוב תחזית תחזית תחזית. והנזיר לא ידע? הוא לא למד גמרא? הוא לא למד זוהר? הוא לא יודע שכתוב תחזית ובוא תשמע? ודאי שהוא ידע. ואחד מההערות הוא אומר עיין סלב זה עובד נכון, אבל הוא לא תרץ. אז יש הנזיר שהוא התלמיד הנאמן באיזה של הרב זל, יש הנזיר שיטתו אישית. כמו שהגמר אומר, איך אתה אומר שאמר רב יהודה אמר שמואל זה, הוא אמר זה, זה רב יהודה בשם שמואל, זה רב יהודה בשמו. מותר לא לומר את זה בשמו, לא לערבב. הנזיר לא יורד. יש דברים, כשהיה ירושלים מלחמה צריך לברוח מהר מהר, הוא לקח כתבי הרב זל, את הכתבים שלו הוא הפקיר, אחר כך מצא אותו.
זה יותר גדול. אז פה אז יש משל אחר. האורות העליונים שזורמים. זורמים בכל הכיוונים. גלים, גם פה כתוב גלים, שם כתוב גלים, הרבה גלים. איפה היינו? אף על פי שלא נדע על מה. אנחנו לא מכירים את הגלים העליונים שפועלים על נשמתנו ולא הרף. ואין בידינו לא לפרט. תעשה לי רשימת הגלים. וקל וחומר לסכם. לסדר את הגלים השונים ולא להקציב את העניינים, קצב סדר שהמולה העליונה סוגה בהם, זרימה העליונה ממרומים. בכל זאת איננו מקשיבים הקשבה כללי. כל דברים אנו שומעים, כל דברים אנו שומעים, הראשונים אומרים עשרת הדיברות. שמענו, יש אומרים שמענו כל עשרת הדיברות, יש אומרים שמענו רק הדיברה הראשונה והשנייה, יש אומרת הראשונה. כי אמרנו לשם, אמרנו משה רבינו, אתה תקשיב, אנחנו חכה, אנחנו אנחנו מתים. זה שיטות שונות בראשונים, מה שמענו, מה לא שמענו. באמת, כל הסרט, רש"י מביא רבי סעדיה גאון, כל התורה נכללת בסרט הדיברות. תפילות של הספרדים, שבועות, עזרות, מסודר, מסודר, מסודר. וכל הסרט הדיברות נכללות בשתי הדיברות הראשונות. אם אתה מבין, אנוכי השם אלוקיך, ולא ילחה לוחה, אתה גם מבין, לא תחצר בזה. וגם שתי הדיברות הראשונות נכללות בדיברה הראשונה. אם אנוכי השם אלוקיך, אנו ודאי לא ילחה לוחה. וכל הדיברה הראשונה נכללת במילה אנוכי. אז יש אומרים שלא שמענו חיתוך מילים, שמענו קול, והקול הזה כלל את הקול. הוא היה שם, הוא היה שם. אמנם ילד, אבל הוא היה שם. מי אחים לנו בשר, מרגלים, מעשה ביקרית, עשו לי משכן, יום הכיפורים, איפה משה רבינו, עגל, זה נכנס מצרים. ג' סיוון, מתקדמים, יום ראשון י"ד בסיוון, יום ראשון ז' סיוון, שבת ו' בסיוון 2448. אנו עומדים כולנו לרגלי הר סיני ומחכים. עשן ורפל מכסים את ההר מכל עבר, מראשו ותחתיתו. דממה עדינה עוטפת את כל היקום. אין שומעים אף ציוץ של ציפור. אנו עומדים ומחכים. כל עם ישראל, אני מרגיש שנמצאות איתנו כאן גם נשמותיהם של כל הדורות הקודמים וכל הדורות הבאים,
אנו עומדים ומחכים. פתאום השמיים נקראים וכל השם חוצה ולגוטש בוקע מתוך הרפל. אנוכי, אני שומע את הכל ואני רואה את הכל. הוא חודר אותי וממלא אותי, ואני בקושי עומד בפניו וכמעט מתעלק. עכשיו אני שומע את כל השם, לא מפי נביא או מפי משה רבנו, אלא אני בעצמי עיניי רואות ולא זר, אנוכי שומעות ולא אחר. אנוכי, השם אומר לי, אנוכי קראתי את הים והעברתי אותך בירשה. אני על הים ואני על הירשה, אני בעבר, אני בעתיד. אם תעשה רצוני, אנוכי השם לוקחה, אני מדבר לך אליך אישית, אנוכי. אכן השם מדבר אליי אישית ואומר אנוכי במצרית. אנוכי זה מילה מצרית, אנוכי. כדי שאבין טוב יותר, כדי שארגיש קרוב. נכון שלא שינינו את לשוננו בכל אותם השנים במצרים, והמשכנו לדבר עברית בשם הקודש, אבל יחד עם זה גם דיבר במצרית. במצרית אני זה אנך. אנוכי, כל חללו של עולם מלא הוד ודר, ריח ניחוח שמסמים מרחב באוויר, זיקים וברקים מתרוצצים וכל עבר, הכל מרחב באוויר, מגיע לאוזני ולוחש אליי. אתה מקבל? הוא מגיע לפי, ואני עונה, כן, כן. אנוכי, אני כבר לא יכול. נשמתי יוצאת, אני מתעלף. ואז אני מרגיש כאן ממרומים בה, הוא מחיה אותי, ואני מתחזק ושומע את הכל. אנוכי. עמוד הבא, אני כבר ילד אחר. אני מרגיש חדש. אני מרגיש את האור ונקי בקומה. אמנם הוא ילד, אבל אותו דבר מי זה לא ילד. זה הכל שכולל את הכל. מקשיבים הקשבה כללית, כל דברים אנחנו שומעים. אף על פי שאיננו מאזינים, חיתוכי אותיות, פירוט מילים. מעל המילים לא יודעים לבטא. ראש מילים א', א' זה ארבע, אלף, מאה, עשר, זה ללמד. ללמד זה ארבע. המחשבות שמעל המחשבה, מהמחשבות שמעל המחשבה יש מחשבות 10%, מהמחשבות שהם 10% יש 10% דיבור, ומ-10% הדיבור האלה מגיע 10% לשני. כלומר, מאדם א', מאלף מלמד אדם ב', מגיע לאדם ב' על פית ממה שיש לו מעל המחשבה. לא כל מה שאתה חושב אתה יכול לדבר, אבל לא כל מה שמרחב לך בראש אתה מצליח לחשוב. זה מחשבה בלי מילים. אצלן אומר, או תודה רבה שקנית לי, זה אין מילים בפי. יש מילים בפי, אבל הוא אצלן. אבל פה באמת אין מילים. אבל בי שאיננו מאזינים, חיתוכי אותיות ופירודי מילים, כל עמלינו התורני, לימוד תורה והמדעי, הוא רק לברר מאותו הקול העליון שהולם תמיד באוזנינו הפנימית, כמו שכתוב באוזניים קרית לי, אוזנינו הפנימית, נשמתנו ולא הרף, כמה שאפשר בירורי דברים. מצווה זו, חובה זו, מידה זו, ממה שמעל המילים בתוך המילים. ומה נוכל להציגם לפנינו במציאות ולפני זולתנו בספר אורות התורה.
כל התורה היא הגה אחד. הגה אחד. והכל מתפרט מתוך ההגה הזה. כשאתה לומד תורה, אתה מנסה מתוך ריבוי התורה להגיע להגה אחד. ומתוך ההגה הזה לכל הפרטים שבאו. זה בורות התורה. כל התורה היא שם אחד. כי שם השם הקרב הוא גודל אלוקנו. מה זה שם השם הקרב? התורה. התורה היא שמו של הקדוש ברוך הוא. היא שם אחד. היא מילה אחת. כמו שם ביידיש. וורט. וורט אחד. מה הוורט? בכל הספרים שבכל הספרייה, מה הוורט? אני לא יודע. לא יודע להסביר. אבל אנחנו עמידים, עמידים, עמידים. כמה שאפשר. בירורי דברים, למה נוכל להציגם לפנינו מהמחשבות שמעל המחשבה למחשבה שלנו ולדיבור שזה עוד ירידה ולדבר אל השני עוד ירידה אחד מאלף מגיע לשני בצורה מביאה לידי מעשה מצוות מידות טובות מעשים טובים ולידי עיון מסודר ומעורך ארוך גלים עליונים שמגיעים על הנשמה ויש הקשבה זה מגיע אל הרוח אבל זה מאופל זה בלי מילים התינוק, הוא יודע לדבר? לא. הוא מבין מילים? לא. הוא חושב כן. איך הוא חושב? בלי מילים. אפשר לחשוב בלי מילים? כן. איך אתה יודע שהוא חושב או לא חושב? שמו לו אלקטרון צפלוגרם. הוא חושב. מה? לא יודע. הוא למד כל התורה כולה. והמלך סותרו על פיו. הוא חושב מחשבות בלתי מילוליות. אז זה שווה? זה שווה? לא שווה. כי כל עמלנו זה שיהיה מילולי. ולא מורפל. זה עמל תורה לדבר ברור. יש שמדברים מורפל, לא מבינים מה שהם אומרים. אתה נפגש עם האור האלוקי של התורה ושל המצוות ובל בל בל. אבל מה, מה, מה אמרת? מה, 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 מה? מילים. צריך שיהיה ברור. אבל הברור יונק מן הלא ברור. אז יש קיצוניות של ברור שלא יונק מן הלא ברור. אז הוא קטן, יבש. ויש קיצוניות. הוא נשאר בלא ברור. ולא מסביר לנו דברים. לא, זה עמל גדול. הגמרא עמל ותורה עמל. הרב, כן. מה הבעיה? נתתי לו, הוא שבר לי, כן, מה זה, מה, מה, ואהבת לך כמוך. כן, אבל כמה לשלם? אנוכי השם הרכב. אבל כמה לשלם? מה גדלו מסך השם? תודה רבה. זה לא רבה. צריך לפרט. עיון מסודר, הוא מערך כראוי. זה עמל, איך הוא אומר? לא כתוב עמל. עמלנו התורני, במדעי,
מה ההבדל בין תורה ומדע ברמב״ם? תורה וחוכמה, תורה וחוכמה. תורה זה ללמוד מה שכתוב, וחוכמה זה לשבור את הראש להבין. אז כשאתה לומד גמרא, משנה, תורה, לכל, אתה נפגש עם הגלים העליונים. אבל אתה עמל לתת להם תרגום מדעי, ברור, מסודר. מה אתה עושה בחיים? מכון להקשבת גלים עליונים. לא סתם ישיבה, מקשיב גלים. כן. רואים את הקולות ורואים את זה בקרוב? כן. חז"ל אומרים, רואים את הקולות ושומעים את הנראה. החושים מפרטים, אבל אז זה מעל החושים. שומע, רואה, רואה, שומע. שומרו. שומרו. רואה, שומע. עצמד מילים. זה מעל. אומנם כתוב רואים את הקולות, אבל במחילתא, כשם שרואים את הנשמע, שומעים את הנראה. כלומר, השורש העליון, זה השורש העליון, הגלים. יש גלי אור, רואים. יש גלי שמיעה. יש גלים שהם גם שמיעה. גם בשינה, אבל לא רק בשינה. הרמב״ם, מורה נבוכים, נבואה בשינה. יש נבואה בעקיץ, יש נבואה בשינה, שמונה מדרגות של נבואה. אבל לא רק, כי בואו מדבר על העמל. העמל זה לא בשינה, גם בשינה. זה מה שקראנו שם. לפעמים זה מתחיל מהדמיון, מגיע השכל. אני מהשכל. טוב. עד כאן. בעזרת השם. מה למדנו? שלמד א'.